יבשו עינינו מדמעות, ופינו כבר נותר אילם בלי קול. מה עוד נבקש אמור מה עוד, כמעט ביקשנו לנו את הכל. את הגשם תן רק בעיתו, ובאביב בזר לנו פרחים, ותן שיחזור שוב לביתו, יותר מזה אנחנו לא צריכים. כבר כאבנו 1000 צלקות, עמוק בפנים הסתרנו הנחה. ישראל מתייבשת, ולא רק ישראל. זה קורה גם באוסטרליה, זה קורה גם בספרד, בקליפורניה, זה קורה בכל העולם. העולם מתייבש, אנחנו מתייבשים, וזו לא רק שנת בצורת, וגם אם יהיה חורף גשום, זה לא יספיק. כי ישראל מתייבשת, ואין, פשוט אין לנו מים לבזבז. השמי אלוקינו בכל מעשה ידינו, בכל מעשה ידינו. בשנה הבאה נשב על המרפסת ונספור ציפורים נודדות, ילדים בחופשה ישחקו תופסת בין